מתנפח, מתנפח, וסופו להתפוצץ, בום. מתנפח, מתנפח, הופה, איפה בלון? איפה אתה יפה? בלון. כן. וסופו להתפוצץ. יופי. הופה. בוא תביא לכרם גם. מתנפח וסופו להתפוצץ. בום! איזה חמוד. מתנפח, הופה, וסופו להתפוצץ. הנה, וסופו להתפוצץ. בום! בום! מתנפח, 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 וסופו להתפוצץ. בום! איזה מתוק אתה, מתנפח, וסופו להתפוצץ. בום! אתה כזה חמוד. הופה.